הקלעי של המדינה. איתי ליקרמן, הקלעי של המדינה, הזוכה הגדול. תחרות הקלעי של המדינה בשיתוף מפעל הפיס ריכזה מאות מתמודדים מכל הארץ שהתחרו לאורך העונה. לתואר הנכסף, הקלעי של המדינה. מעל כולם בלט וזכה בתואר איתי ליקרמן מחיפה. איתי התחיל את הדרך לזכייה בתחרות האזורית בחיפה. שם היה במרחק של זריקה אחת מהדחה מוקדמת. כנראה שגם המזל הולך עם הטובים. הוא ניצח שלושה אחרונה. ברבע הגמר שנערך בהרצליה, פגש ליקרמן נטל פלד מראשון לציון. אותו הוא עוד יפגוש שוב בגמר. כבר כאן חיכה ליקרמן לזריקה האחרונה כדי להבטיח את מקומו בחצי הגמר ובפיינל פור. האם יהיה לנו כאן 23 נקודות? כן! 23 נקודות. רגע לפני הפיינל פור וההתמודדות הקשה, איתי קיבל ביקור בהפתעה. מה אתה עושה בבית? יש לך אימון להתכונן לגמר קלעי, לא? כן, זה עוד שבוע. לא, צריכים להתכונן, יש לנו עבודה, אנחנו לא מפסידים. כל קליעה שאתה זורק, תנסה לשים לב, האצבע האחרונה זה האצבע הזאת. היא מלווה את הכדור לתוך הסל. בטוח שאתה תיתן ייצוג יפה מאוד לעיר חיפה ותיתן בראש שם בגמר. ואז זה הגיע, הפיינל פור, אירוע השיא של הכדורסל הישראלי. הארנה בירושלים מלאה ב-11,000 צופים, אבל ליקרמן לא נלחץ כשמולו איתי ברלקו מתל אביב. 26 נקודות שהשיג לא השאירו לברלקו הרבה סיכוי, ליקרמן עולה לגמר. כשהרני שנים יחסות אתה מרגיש יותר טוב, וגם הכל הולך לך. נורא שמח, בגמר אני הולך לזכות. הגמר הגדול של הקלעי של המדינה. על המגרש שתי קבוצות שנאבקות על האליפות. אבל רגע לפני הרבע הרביעי עולים איתי ליקרמן וטל פלד להתחרות בפעם האחרונה, ראש בראש על התואר. גמר יותר דרמטי מזה, קשה היה לדמיין. חברים, הגענו לרגע הגדול, שלב הגמר בתחרות הקלעי של המדינה בשיתוף מפעל הפיס. שני הקלעים הכי טובים במדינה הגיעו לגמר. הראשון הוא טל פלד מראשון לציון. טל, בהצלחה, צא לדרך. כדור הזהב! 19 נקודות לטל פלד! איתי ליקרמן, אתה צריך 20 נקודות! כמה מתרגשים כשיש את כל הארנה? כן, בהתחלה גם נפלתי את השעון. בסוף אני שמח שנכנס לכדור אחרון וניצחתי. מה אומרת? מזל טוב אחי, היית טלנט, הבאת פה וואחד שואו, כל הכבוד לך. מה אתה חושב שתעשה עם 8,000 שקל? לא יודע, אין לי מושג. טוב, לאיתי ליקרמן יש עוד הרבה מה לחשוב. אבל חברים, מדובר פה בדור העתיד של הכדורסל הישראלי, וראיתם אותו פה בפעם הראשונה. תודה לך איתי, תודה למפעל הפיס, הצ'ק איתי, המיקרופון איתך.